שלום חברים שלי, היי! התגעגעתי ממש, אז באתי לבקר, ולא באתי לבד. באתי עם חבר שלי, פרוגי. רוצים לראות את פרוגי? בואו נקרא לו יחד. פרוגי! פרוגי, איפה אתה? שלום חברים שלי, בוקר טוב. היי פרוגי, גוד מורנינג. מה שלומך היום? היום אני קצת מבולבל. אוי, פרוגי, בבוקר הייתי ממש עצוב. אבל עכשיו אני ממש מתרגש ושמח לראות את כל החברים שלי. אבל אחר כך הייתי ממש פחדתי. ועכשיו אני כבר לא יודע, אני קצת מבולבל. אוי, פרוגי, זה נראה שעברת נדנדה של רגשות. נדנדה של רגשות? כן, רגשות מתנדנדים, באים והולכים. אתם יכולים להתנדנד ככה על הטוסיק? אתם יודעים מה אני עושה כשאני חווה כזו נדנדה של רגשות? אני מתופפת על הגוף שלי. כן, מתופפת. טאפ, טאפ, טאפ. על כל הגוף. על הרגליים, על הבטן, על האף. נוז. לתופף. על האף, על הראש. הד. מתופפת על ההד, על הצ'ין. מתופפת על הצ'ין, על העיר. מתופפת על העיר. רגשות הם כמו גלים, הם באים והולכים. קדימה, בואו אחריי אל ארץ הרגשות. לולי בארץ הרגשות. רגשות הם כמו גלים, הם באים והולכים. לפעמים זה נעים, ולפעמים זה לא. כל גל מביא תנועה משלו. כשאמא מחבקת אותי, כשאבא מספר לי בדיחה, כשיש מלא גלידה במקפיא, אני מרגיש happy. כשאני מקבל מכה, כשאחי חוטף לי צעצוע, כשאף אחד לא בא ואני לבד, אני מרגיש sad. כשחוגגים יום הולדת, כשחג פורים מתקרב, כשאני בגן המשחקים מתנדנד, אני מרגיש excited.